Ça, je l'ai regardé. Ok. Cross. Approach. That's all. That's all. Ok. Ok, this way. This. Put your hand like this. הוא רואה איך הוא עוזר מאחורה לרגל לכל? סליחה? הוא רואה אסקייפ. הוא הולך לברוח לכאן. אז הוא תופס אותו מאחורה. זה להסיח את שם הלב. אם הוא מתעקש לשאר למטה, אז כבר יהיה. Because this has no soil. במקרה הזה אל תזרקו אותו, כן? So, my hip is high. האגן שלו יותר גבוה משל איתי. בגלל זה יותר קשה לו. מי שנמצא יותר למטה יותר קל להטיל. So, I need to very low. אז אין לו צורך לרדת למטה. אוקיי? זה מאוד חזק, הוא אומר, המעקה פה בצד. סגור את השיניים. זה גם עושה את העבודה. Okay. 1 2 3 then go 1 2 3 step 2 go 1 2 3 okay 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 ok
that zone. How to go? One, two, three. One, two. Let's get to see. Then. Okay. I said heavy, okay? What? Some tall small amounts. So. Use this leg. Okay? Okay? Remember this? Okay?